היי רחלי, זאת שוב אני. אני רוצה לספר לך שמאז הפעם האחרונה שכתבתי לך וענית לי בסרטון, התחלתי להתאמן בבית. ברוך השם אני משתפרת לאט לאט. רציתי להתייעץ איתך על משהו חשוב בשבילי שגם מלחיץ אותי. אשמח לדעתך הכנה. אני מאוד מאוד אוהבת את תחום הציפורניים ורוצה לעסוק בזה ולהצליח בזה. אבל יש לי פחד גדול מאוד. אני נכה. אני יושבת על כיסא גלגלים ומאוד מפחדת שבבוא הזמן, כשאתחיל לעסוק בזה, הלקוחות יירתעו בגלל הנכות שלי ולא יבואו אליי. מי שרואה את הסרטון, אני נורא מבקשת שתעשו לייק ותראו לי את התמיכה שלכן. אנחנו סוג של משפחה. קשה לי לדבר, הגרון ממש מתייבש לי, אני מתנצלת. אנחנו סוג של משפחה, אנחנו בונות ציפורניים. יש המון בונות ציפורניים בארץ. תראו לה שאתם מפרגנות. הסרטון הזה הוא באמת בשבילה, לתת לה את הכוח ואת המוטיבציה. תפרגנו לה בלייק. הלייקים לסרטון זה לא בשבילי, זה בשבילה, ואני רוצה שהיא תראה את זה. כמה תמיכה וכמה אהבה יש לנו בלב לעזור אחת לשנייה. לא אל תדאגי ילדה, הכל יהיה בסדר. תפילותייך מתקבלות שם במרומים. אלוקים לא משיב רקם דימותיה שבת מלך שבוכות את כל הרקים. היי בנות, אני בתחילת הדרך, כשלקוחה הייתה מגיעה במצב כזה, אתם בטח מכירות את זה, אנחנו משייפות כי יש כאן התרוממות, וככל שאתן משייפות יותר, אז ההתרוממות יורדת, האקריל יורד ויורד ויורד, ואתן יושבות ועושות ככה את כל העשר ציפורניים, כי הלקוחה חזרה עם התרוממות. היום יום ראשון, ואתמול בשבת עזרתי לזה והרמתי את זה יותר, רק על מנת באמת להסביר לכם ולהראות לכם מה עושים כשיש התרוממות כזאת. אתן מכירות את זה כשלקוחה באה ואומרת לכם שנתפס לה השיער, זה אומר שמתחת האקריל נפתח והתרומם למצב כזה. כשיש מצב כזה, ובגלל שהחוט קצת יותר רווה, אז זה לא נכנס לי ממש, אבל תסמכו עליי שההתרוממות קצת, היא ממש כמעט עד לכאן. וברגע שלקוחה מגיעה ברמה כזאת, אין מה לשייף. ככל שתשייפו יותר, זה פשוט ירד וירד למטה. עד שתגיעו לסוף, ובינתיים אתן גם משייפות את הציפורן הטבעית. כשיש מצב כזה, פשוט מסירים את הציפורן ללקוחה. זאת התרוממות שהיא יותר קשה. אז מה עושים בדרך הכי קלה, בלי לשים את הידיים של, של הלקוחה עם הציטון 100% על מנת להמיס? כי זה לא המסע הרגילה, זה ממש להוריד את זה. אז קודם כל אנחנו חותכות את האורך של הציפורן, במידה והיא באה עם ציפורניים ארוכות, ואני מכניסה צוותית, אני מקווה שאני אצליח, כי אני ימנית, ואני עובדת עכשיו ביד שמאל, אני מכניסה את הצוותית, ואני תופסת, ואני מתחילה לשבור ולהרים, לשבור ולהרים.
קצת קשה לעשות את זה ביד שמאל, אבל אמרתי שאני חייבת להראות לכם. תראו עד איפה אני מכניסה את הצוותית, זאת אומרת שהכל יתרומם. אין מה לשייף במקרים כאלו, אלא פשוט להוציא את הציפורן ללקוחה. אז הנה אני לוחצת עם הצוותית, עם זה, על הציפורן. וממש עוד כמה שניות אני גם יכולה להוציא את זה בשלמות. פשוט לוחצת פה, עם זה, על הציפורן, ומרימה, מרימה, ותופסת כדי שזה לא יעוף. זהו, ראיתם? מצב כזה אין מה לשייף. למה כל כך חשוב לי להראות לכם את זה? כי לי אף אחד לא הסביר את זה בתחילת הדרך. אני הייתי יושבת ופשוט מזיעה. ממש, הלקוחה הייתה חוזרת עם התרוממות, והייתי לוקחת את המכונה ומתחילה לשייף. והייתי מגיעה עד הסוף, וברוב המקרים הציפורן הייתה כבר יוצאת, והייתי משתגעת. אני לא רוצה שזה יקרה לכם, אני רוצה שיהיה לכם קל להבחן ולראות מה לא בסדר, ולהוציא את זה מיד. אז אני אמשיך לשייף, ולהוציא את השאריות כאן, למרות שהן ממש דקות, ואנחנו ניפגש בסרטונים הבאים.